בסוף זה לא בא בחשבון. מה אני בנוגע לשיער? הוא לגמרי אסוף בכוונה, משום שהשיער על הפנים, כל הדבר הזה, זה חלק ממיניות, זה חלק מהסחת דעת, זה חלק מדבר שהוא מציק את כל זה מתעסקת איתו. כמות זמן המוח שאנחנו נדרשות להשקיע במראה שלנו, גורמת לנו להישאר במידה רבה כל הזמן מאחור. אם היינו מפנות את זמן המוח הזה לדברים אחרים, נגיד העובדה שאני לובשת רק שחור, את יודעת כמה זמן מוח זה מפנה לי בפינתנו, מה תלבשי היום? אין לתאר. מתחיל הפסטיבל הגדול והוותיק, פסטיבל הזמר העברי וסקי שינה. במקום השלישי פסטיבל ערד, קבלו את אחד הכוכבים הכי גדולים שיופיעו שם. האיש שההתבטאויות שלו עושות רעש כמעט כמו במקום במשפחה. תואר אחד ממיליארד תואים, קבלו...